אבל נשמע, אז למה איסה? בשורה התחתונה, אם יש שבט שיש לו 70,000, ושבט שיש לו 20,000, שימון נגיד היה שבט קטן. לא למדנו. ששימון היה קטן. וחושים בן דן היה גדול. חושים אחד. שוחום. שוחום ושחושים. גם וגם. זה אותו שם. גם שוחום וגם חושים. אז למה איסה? הם קבלים יותר? כן. לא ראה פטר בנחל אוסוי. ולמאה תמית נחל אוסוי. היגיון, יש היגיון. איש לפי פקודו, ויותר נחל אוסוי. מה זה איש לפי פקודו? כמה מספר אנשים שיש לה. זאת אומרת, זה סיסטנדו ידע השבט. אתה זה יפלמנט, אתה זה יפלמנט, ואז נשגרח דיקים נבלו את עצמם, נכון שלא, רק 20 ומעלה. וייבר אומניש כנח לו. אה, וייבר כאילו נשגרח את עצמם. אתה יודע, נשים פטורים בברכת המוזן בגלל זה, אנחנו נגיד, לא יודע לך השם על האורת, הם לא קיבלו. אבל איך התאי רכובה, אבל איך התאי רכובה, איפה מי מקבל בצפון? מי בדרום? מי בירושלים? הנה עכשיו, הנה עכשיו, הנה עכשיו. בגוי רול יכול לכס אורת, לשמועיס, מטויס, אבויס ומנחולו. אבי ישמע, כשנעמדנו ביחד שמואל, אז ראינו, לא שמואל, יהושע, אז ראינו שבשילו יפיל את הגוי רול וישים אלו זור הכהן. כן. כן, כן, בטח. למדנו שאתה שמעת על גוירול, אז בשילו. על פי הגוירול תחולק נחלוסוי בין רב למות. מה? על פי הגוירול תחולק נחלוסוי בין רב למות. אומר רשי, כן. שהגוירול היה מדבר. אתה רואה את הרשי? לא. הנה, על פי הגוירול. איפה זה על פי הגוירול? הנה, נון ווב, פוסק נון ווב. כן. אתה רואה מה שרשי אומר? כן. הגוירול היה מדבר. כמו שפירשתי, מגיד שנזחל כה ברוח הקודש. לכך נמר על פי השם, הגורל היה מדבר. אבל רשי מדבר משהו, שאלה מעניינת. כן, כן, עד רבה נשמע. למה כל אבן אפונרי קיבל את חברוין? הוא אמר לו, הוא בא לישוע בן נון, אמר לו, אני רוצה את חברוין, מצא חן בעיניי. אז אמר לו, קח את זה, הוא נלחם עם הענקים שם. אז רשי מתאמת. בלי גורל הוא קיבל את זה. כתוב, אח, אח. אח זה ממעט. ממעט? מה זה בא למעט? את יהושע וכל הם קיבלו... לא, כל הם, כל הם בנפולה, מה יהושע? יהושע כולם נתנו לו. כן, אז נתנו לו, אז הוא לא בגורל. לא בגורל, נתנו לו, לא, הוא לא לקח. הוא קיבל, חילקו לו... אבל לא בגורל. נכון. הם, יהושע וכל הם לא קיבלו על זה גורל. נראה לי שהוא היה מבני אפרים, נראה לי. כן, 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 אבל הוא לא קיבל על פי הגורל. ככה שהוא אומר, יוצא יהושע וכל הם, וכן הוא אומר... אבל כל הם בנפולה קיבל... עוזר הפוסיק, נוני, נוני.